גשם, גשם, מטפטף קצת. בלילה ירד הרוב. מה אני אגיד לכם? איזה כיף. סוף סוף הגיע החורף, גם לנגב, גם לעוטף, בקיבוץ צורים. שוטף את המכוניות, גם את שלי. מה אני אגיד לכם? העצים, הצמחים, הפרחים, כולם נהנים. ובואו נגיע לגינה שלי כמה היא נהנית. אני בדרכי לשם. אתם יודעים מה? היום אני אעשה כמה סרטוני סטנדאפ. קומדי. קומדי סטור? לא, זה הקומדי שלי. של רן גרין. שאני כל כך מוכשר. עושה גם וגם וגם. וגם לאריק. והנה הגינה שלי. סופגת את הגשם. איזה כיף לה. איזה כיף לי. איזה תענוג לי. יש לי דשא. יש לי פרחים צהובים. יפים. וגשם. וזו הכניסה האחורית לבית שלי. וזה השביל לבית שלי. אז יאללה חבר'ה, נשתמע בקרוב.